והנה אצילי משתחרר, כדור חד אל המרכז, יש נגיעת יד, פוקסמן אומר בטח. יותר קל לשופט לקבל החלטות שהוא יודע שיש גיבוי של וידאו, ואצילי רוצה את ה-12 שלו העונה מול זובאס. וואו, מה קורה כאן? הכדור הזה נכנס, הבישול גדול של אצילי. מה זה היה? מה זה היה? אתם מתווכחים האם דוד זאדה נכנס מוקדם? נכון, האם דוד זאדה נכנס מוקדם? בואו נראה אם יהיה פה שער, האם דוד זאדה נכנס מוקדם? הוא לא בעט, הוא הזיז את הכדור קדימה. שוב, הכדור הולך קדימה. קודם כל יש כניסה, תראה, יש כניסה, אם אנחנו רוצים להיות דקדקנים, של קנדיל מצד ימין. וזהו, והאם היו שתי נגיעות של אצילי בכדור בשמאל ובימין? בואו נראה. נגיעה אחת. הוא הולך לראות אם היו שתי נגיעות. שוב, אני ראיתי נגיעה אחת, אבל אם...